בנות יקרות, צפיתי בפיץ' המצולם שלכם, קראתי גם את הפיץ' הכתוב שלכם, ואני רוצה להגיד לכם, קודם כל, שפו גדול מאוד על הבחירה בסיפור. אני חושב שהעובדה שכשמסתכלים על העולם וחושבים על מגוון הסיפורים שאפשר לספר, אפשר לטבוע בקלות בים של רעיונות. ואתן עשיתם את הדבר הכי מתבקש. בעצם אמרתם, בוא נסתכל רגע עד גבול האצבע שלנו. מה קורה כאן בקצה היד, בסביבה שאנחנו מכירות? והנה מצאתם סיפור שאתן מכירות מהיום יום שלכם, סיפור שמבוסס על סיפור אמיתי שקרה לכם, שהתרחש לנגד עיניכם. א', אתן מכירות אותו לכן יותר טוב, כי חוויתן אותו, וב', זה נחמד לחלוק את הסיפור הזה עם אנשים אחרים שאולי לא חוו מקרה כזה. אני גם חושב שזה מדבר מאוד ככה ברוח התקופה, אנשים שיש להם פגמים, ואיך אנחנו לומדים לקבל את הפגמים האלה מצד אחד, ואיך הגיבורים בעצמם שלוקים בפגם או בלקות, לומדים לקבל את עצמם. אז את זה מאוד מאוד אהבתי. אני מאוד אוהב גיבורים שהם לא מושלמים. בעצם גיבור אמיתי לא יכול להיות מושלם. גיבור אמיתי, כשהוא סופרמן, אני יכול להסתכל עליו מהצד ולהעריץ אותו, אני לעולם לא אזדהה איתו, כי אני לעולם לא אהיה סופרמן. לעומת זאת, אם הגיבור שלי הוא בעל לקות, יש לו איזה פגם, אז הוא ממש כמוני, כי גם לי יש איזה חולשה, וגם לי יש איזה פגם, וגם לי יש משהו שאני פחות טוב בו. ואז נוצרת הזדהות. הקהל בבית או בבית הקולנוע יכול לשבת, לצפות ולהגיד, זה גיבור. זה גיבור שאני יכול להזדהות איתו, זה גיבור שאני יכול להבין מה עובר עליו, כי גם עליי עוברים דברים כאלה, גם אם יש לי לקות שהיא לקות אחרת. אני חושב שהרעיון שלכם לנעול את כל תלמידות הכיתה בכיתה במקום אחד, הוא רעיון ממש מחוכם. אני לא יודע אם חשבתם על זה בכוונה או לא, אבל תמיד כשאנחנו יוצרים סרטים, בסופו של דבר, עין של אחד שלנו היא כל הזמן בצד הקריאטיבי, היצירתי, הרצון להביא את הסיפור הכי יפה, הכי טוב, הכי איכותי, הכי מושלם, הכי מיוחד. והעין השנייה שלנו חייבת להיות, בעולם שבו מחסור תמיד קיים, חייבת להיות על ההפקה. ומה לעשות, כשאתם באמצעים הפשוטים שלכם בבית הספר, עם מצלמה, עם פנסים מאוד ספציפיים, עם רצון לביים ולהעיר ולצלם את הסצנה בצורה המושלמת ביותר, תתקשרו להתחיל להחליף עכשיו מלא מלא לוקיישנים. הרעיון שלכם לנעול את כולם בלוקיישן אחד, הוא מחוכם גם מהבחינה הזאת, כי עין אחת אמנם נשארה על סיפור קריאטיבי מעניין מאוד. ומצד שני, ברמה הפקתית, אתם לא צריכים עכשיו להתפזר על מסדרון בית ספר ובית של אחת הגיבורות, וחדר המנהל וחצר בית הספר, אלא נשארתם בלוקיישן אחד שקל יותר להעיר אותו, לביים אותו, להתעכב עליו, ללקלק כל סצנה. וזה רעיון מאוד חכם שיש בו גם ראייה, אפילו הייתי אומר כלכלית. איך אנחנו מצליחים במשך הזמן הקצוב הזה לצלם סרט שהוא הכי איכותי שיש. אני חושב שהדילמה שעומדת בפני הסיוון הגיבורה יכולה להיות מחודדת עוד קצת. למה אני מתכוון? כרגע יש לה איזשהו פגם, יש לה איזושהי מחלת אור, והיא מנסה פשוט להסתיר אותה. מבחינתה, כרגע לא קרה שום דבר שבגללו היא חייבת לחשוף את הפגם שלה. זאת אומרת, שבהינתן שאף אחת מהתלמידות לא תערער על העניין, היא תמשיך להסתתר מאחורי סוואטשרט ארוך ומעיל גם בקיץ. היא לא רוצה לחשוף את החולשה שלה, את המחלה האורית שהיא ממנה היא סובלת. מה אם נחדד את דילמה. מה אם ניתן לה סיבה שבגללה היא נקרעת בין הרצון להסתיר את החולשה לבין הצורך לחשוף אותה? למשל, האוויר במקום דחוס, זה עלול להחמיר את המצב, נהיה חם בחום בלתי נסבל, אנשים מתחילים להזיע, עכשיו היא חייבת, מצד אחד היא לא רוצה להוריד את הסוואטשר, מצד שני היא חייבת כי כבר אין אוויר וחם נורא. בוא נחדד את הדילמה הזאת, בוא ניתן לא לבנות לגלות את החולשה שלה, אלא לה להתמודד עם הצורך לחשוף את הזה של... אז אנחנו מזדהים עם איזשהו קונפליקט פנימי שיש לדמות, וזה בעיניי הרבה יותר מעניין, זאת אומרת, או לפחות נוסיף עוד רובד נוסף על הדילמה שיש בזה שהאחרות שואלות למה, למה היא לא מורידה, מה היא מסתירה, למה היא מסתגרת, למה היא נמצאת תמיד בצד לבד. אני חושב שזה יכול לחזק את זה. סתם חשבתי על שם נחמד לסרט, להציל את האור, כי זה בעצם סוג של משחק מילים שמשמעותו גם להציל את החיים שלנו, הנה נתקענו, הנה האוויר הולך ועוזר לנו, אבל זה גם להציל את האור של הגיבורה שיש לה איזושהי מחלת אור. אני חושב שברמה התכנית, שוב, אפשר לחזק אפילו את הלקות הזאת, אם היינו מוצאים איזושהי דרך לגרום ללקות להיות בכלל בסופו של דבר הפתרון. תן דוגמה. היא לא מתאימה דווקא לסרט הזה, אבל אני אתן דוגמה. נניח שהייתה לה לקות שמיעה. ועכשיו, לקות השמיעה הזאת, סליחה, לקות ראייה. לגיבורה שלנו יש לקות ראייה שהיא מנסה להסתיר, והיא הולכת עם משקפי שמש גם בתוך בחללים סגורים, והיא מנסה להסתיר את זה בכל דרך שהיא. אבל אחרי שנחשף
נחשפת הלקות ונחשפת החולשה, חלק מהפתרון הוא החוש שמיעה המפותח שהתפתח אצלה מעבר למה שאצל האחרות, מכיוון שהיא לקויית ראייה, אז חוש השמיעה שלה הוא מאוד חזק. ואולי פתאום היא שומעת משהו שעוזר להן להיחלץ. כלומר, הלקות היא גם זאת שהיא משמשת כפתרון. ואז אנחנו רואים שהלקות של האחד, לפעמים גם היתרון הגדול שלו. לפעמים זה נותן לו שמיעה מוזיקלית שבגללו הוא פסנתרן מכונן. ואז אנחנו לא משאירים את הלקות רק באופן נורא חד-ממדי כחולשה, אלא הופכים אותה גם ליתרון לפעמים. ובסיטואציות מסוימות, חולשות יכולות להיות גם יתרונות. עוד אופציה מעניינת היא לאפשר לדילמה הפנימית בלב הסרט להיות הבשר והחלק הארי של הסיפור שלנו, לתת לה להתלבט, לחשוף או לא לחשוף, ואז התלמידות מגלות וכן הלאה. ומה קורה אז? אולי פתאום אנחנו מגלים שאחרי שאחת הייתה מספיק אמיצה וחושפת את החולשה שלה, פתאום כל אחת אחרת, מהבנות האחרות מוכנה לחשוף איזושהי חולשה שהיא לפעמים בלתי נראית בכלל, למשל דיסלקציה. אז עכשיו האחת אומרת, מגלים את הסיפור שלה עם האור, אבל כדרך זה פתאום אחת התלמידות תעשה תנועה כזאת ותראה שמאחורי השיער שלה הסתתר לו מכשיר שמיעה, והשלישית מספרת על הדיסלקציה שממנה היא סובלת, וכל אחת מוסיפה את הפגם שלה. ומה אנחנו מגלים? שלקות היא משהו שמשותף לכולנו, שזאת אולי תחילת השיחה בינינו מלכתחילה. אני חושב שהפיץ שצילמתם, הוא עושה את העבודה מצוין, הוא בהחלט מראה את העובדה שמצד אחד יש איזשהו לחץ שהבנות נתקעות בכיתה, ועכשיו אנחנו מחכות לגורם חיצוני שצריך לשחרר אותנו, אבל אנחנו גם צריכות להשתחרר ממשהו פנימי. זה לא רק להשתחרר מהחדר הזה, אלא להשתחרר מאיזה חדר פנימי שנעלתי את עצמי כגיבורה, ואני לא מוכנה לגלות לעולם. אז זה עושה את העבודה מצוין. שוב, אפשר לחדד את זה. בסרט רואים שחלק מהבנות לובשות סוואטשרטים, וחלק לובשות חולצות קצרות, והגיבורה שלנו גם היא לובשת סוואטשרט על מנת להסתיר את היד שלה. אני חושב שזה היה הרבה יותר טוב אם אפשר היה שכל הבנות ילבשו חולצות קצרות, למשל, ורק היא לובשת סוואטשרט, ואז אחת מהתלונות שהבנות מתלוננות עליה זה שנורא חם פה. ואם חם פה, אז רגע, אז למה היא לובשת סוואטשרט? מה, לא חם לך? ואז הן מסתודדות. זאת אומרת, זה עוד היה עוזר לנו לחדד ברמה הוויזואלית את העובדה שהיא שונה, שהיא מחריגה את עצמה קצת. עד כאן הביקורת שלי על הפיץ שלכם שהיה מאוד מעניין, וכאמור, נשען על אירועים אמיתיים, אז זה תמיד טוב, כי אתם מבינות ומכירות את הסיפור מהבית. אני מאחל לכם המון בהצלחה, ומחכה כבר לראות את התוצר המוגמר.